מר ג'אמיל, ביינה חוקול וקורו. אוקיי, מי יודע מה זו מילה מארג' או מארג'? כן, נכון. עמק. עמק, נכון. איפה עוד אתם נתקלתם במילה עמק? מישהו מכיר, יודע, לא מדינת ישראל. מרג'יון, לא? מרג'יון, מרג'יון, יישוב שנמצא בדרום לבנון. אם אנחנו מדברים על דרום לבנון, אי אפשר שלא להזכיר את מלחמת לבנון. ומה היה לנו לפני שלושה ימים? רגע שנייה. שלום, אהלן וסהלן. רפיקום מרחבה, ומאנס מרועי. יאללה, סוחר, עד איראן. אם יזדמן לכם לבקר בשיעור ערבית בבית ספר יהודי, הדבר הראשון שתבחינו בו, לרוב, יהיה כרזה ובמילים בערבית, באדיבות היחידה לטיפוח לימודי מזרחנות של חיל המודיעין. כמה מכם לומדים ערבית כדי להגיע לחיל המודיעין? הערבים שלנו כרגע זה הערבים. אז אנחנו צריכים כמה שיותר לשלוט בשפה, כדי שנוכל כמה שיותר מידע לדלות מהם אלינו, שנוכל להשתמש בזה לטובתנו. הכל לא נורמלי בלומד ערבית בבתי הספר. אם תבחן את הטקסטים, הטקסטים הם לא טקסטים של מה שאותנטי, מי הערבי, מה הערבי, מה התרבות שלו. اليوم بدي اتكلم معاكم على حكومه الوحده. חייך, שפה זה לא דקדוק, שפה זה לא דרגום, שפה זה שיח, שפה זה טקסטים אמיתיים. ומה מלמדים? ממש בעד האטואל עזמה סייסייה. אה, אוקיי, מה זה? אחרי משבר מדיני. הבעיה העיקרית כאן בישראל, כשמדברים על השפה הערבית, נעוצה בזה שמלמדים אותה כשפת האויב ולא כשפת השכן. תרגבו עליו, מה זה אומר? ערן, אבל אתה כן מדבר ערבית, זאת אומרת, בסוף כן למדת ערבית. כן, למדתי ביסודי קצת מדוברת, בתיכון רוסטה, שילוב בין מדוברת לספרותית, אבל את הערבית שלי כשאני מדבר ביום-יום, לא הבאתי מבית ספר. אז איפה למדת? בצבא. ואתה? כן, בצבא. אני יודע שהמורים שלנו מלמדים לפי תוכנית לימוד שמשרד החינוך נותן להם. הם רוצים שנלמד רק משהו ספציפי לדבר ספציפי, זאת אומרת, רק לצבא. בכל הקשור ללימוד השפה הערבית, הקשר בין מערכת הביטחון למערכת החינוך הוא קשר הדוק וממושך. על הפוטנציאל שראה צה"ל במשך שנים בתלמידי התיכון המועמדים לשרת בחיל המודיעין, יעידו מסמכי ארכיון רבים. למשל, לצורכי צה"ל אין מספיק בוגרי מגמה מזרחנית, הזהיר דוח לפיד בשנת 1976. מספר הבוגרים בערבית אינו מספק יותר אפילו את הכמות הדרושה לצה"ל, נוסף על הרמה הירודה של הערבית השגורה בפיהם של הבוגרים היום, כתב שר הביטחון לשר החינוך שנתיים לאחר מכן. ולפני שש שנים הוזהר שר החינוך פירון כי אם תבוטל החובה ללמוד ערבית בכיתות י' יקטן בצורה משמעותית מאגר התלמידים המופנה לחיל המודיעין, דבר שיביא בוודאות לפגיעה בביטחון המדינה. המשימות המקוונות, היה לכם משימה על החומוס, נכון? אני לא מרגיש שאני מכשיר אותם לחיל המודיעין, זאת אומרת, למרות שאני בא מהמקום הזה והייתי שם 25 שנה, אני לא מרגיש שאני, מה שנקרא, מכין אותם לשם, לפחות לא בתפיסה שלי. זה נכון שזה יכול להיות ביי פרודקט מסוים, אבל בסופו של יום אני חושב שמה שחשוב שהם יכירו וידעו זה להכיר באמת את הצד השני, את הצד האחר. אנחנו מסבירים להורים ולתלמידים שהמטרת העל היא לאו דווקא חיל המודיעין. אז בדקנו באתר של מגמת הערבית בתיכון אוהל שם, ולצד הסמל של חיל המודיעין, הבחנו בסיבות שבגללן כדאי ללמוד ערבית. ובמקום הראשון, שירות בחיל המודיעין בתפקידים יוקרתיים. זה פונה להורים שלהם. שהם לא התנגדו לכך שהילד ירחיב חמש שנים. את מרגישה, פועלה, שאת צריכה לשווק להורים אחרת מאשר את משווקת לתלמידים את השפה? לא מתביישת לומר שכן. כן. הרבה הורים רוצים שהילדים שלהם, כלומר השיקול בין להמשיך למגמה או לא להמשיך, זה הכדאיות. ועבור הורה, וגם אני אימא, הייתי אולי יותר רגועה שהוא בחיל המודיעין ולא בקרבי וכדומה. עד גיל 18 התלמידים נמצאים במערכת אזרחית. הערבית היא שפת המזרח התיכון. אי אפשר ללמד את שפת המזרח התיכון ואת תרבות המזרח התיכון כשפה ביטחונית, כחרב. אנחנו צריכים לזכור את זה. זה התפקיד של משרד החינוך, זה התפקיד של מערכת חינוכית. ישראל כמדינה צריכה להחליט למה התלמידים צריכים ללמוד ערבית. מי פה יצא לו לדבר עם ערבית? מצרים עכשיו? לא כזה פנים על פנים, קצת כזה תקשרנו דרך אינסטגרם. אז כיצד יוצרים מוטיבציה ללמוד את השפה הערבית? מה אומרים המורים לתלמידים כדי לדרבן אותם?
משרד החינוך יכול לבוא ולומר, המוטיבציה זה לא בעיה שלי, אני לא אומר להם למה הם צריכים ללמוד ערבית. אבל אם אנחנו אומרים 70%, 80% מהתלמידים שרוצים ללמוד ערבית לחמש יחידות, עושים את זה כי הם רוצים ללכת לצבא, אז אנחנו צריכים להגיד מה אנחנו כחברה חושבים על זה. אם זה מה שהסטודנט, התלמידים חושבים, כנראה שזה הדבר היחיד שהם יכולים להבין, שאפשר לעשות משהו עם הערבית. מה יצא לכם מזה? כן. בעצם, אמירה, מה יצא לכם מזה? אז אם תלכו לערבית ולא תגידו 8200 או לחיל המודיעין, אז בשביל מה? אז הוא אומר שזו אחריות של משרד החינוך, אבל האחריות שלנו כחברה, האחריות של הממשלה כממשלה, להגיד לתלמידים, לא, יש לכם עוד המון מה לעשות עם הערבית. ובמקום שמורים רבים נכשלו, הצליחה סדרת טלוויזיה אחת. פאודה עשה להם בעיקר ברמה של חיל המודיעין. של להיות מסתערב. זה עשה להם, כאילו, כל פעם שאני נכנס לכיתה, רואים היום פאודה? שוב יצאוי הון. אני מקרין לתלמידים את הפרקים, ומשתמש בזה כדי למדת המדוברת, כאוסר, מסביר להם זה ככה וככה, זה ככה וככה. מה, נקרמבו? סיגרה? פאודה היום, במידה רבה די הכניס את הערבית לתוך כמעט כל בית. זה לא רבה יתי שפאודה זה הסוכן. אני אמסת ככה את שור אל ערב. הנה, עזוב את פאודה. אוקיי, זה יותר מיליטנטי. אתם אוהבים יותר את העבודה הערבית או את פאודה? נכון, כן. הרחמן רחים, מאלק יום הדין. היקע נעבודו, היקע נסתעי. יש לו סמק. סרחמן. אני מאוד מודע לזה שפאודה הפכה להיות סוג של טריגר לבעיקר דור הצעיר ללמוד את השפה הערבית. אני חושב שהנושא הביטחוני הוא סוג של מעטפת, כי בסוף ההסדרות והסרט מדברים על קשרים, על קשרים בין בני אדם, על הבנה מאוד בסיסית שלא הכל שחור ולבן, שאנחנו חיים במציאות שהיא הרבה יותר מורכבת ממה שרגילים לראות אותה. אני מאוד מאלה שדוגלים שכל הנושא של החינוך זה המקום שצריך להשקיע בו בשביל להתגבר גם על הסכסוך, בעצם ליצור את הקרבה הזאת בין הערבים ליהודים, בין המוסלמים ליהודים, זה דרך השפה. איזה שפה אתה מדבר בבית עם לוסי? שפת האהבה. Good evening, thank you for inviting me. לפעמים אנחנו משחקים השפות. אני, יש פעמים שאני כן, מתוך מקום של רצון אמיתי לתרגל את השפה. אז אני מדבר איתה את הערבית או עם ההורים שלה. אבל הלוי אינו משלה את עצמו. הוא יודע היטב שאפילו סדרת טלוויזיה, מוצלחת ככל שתהיה, לא תוכל לנטרל בקלות מטענים כבדים של גזענות, חשדנות ושנאה. بتعرف لما انت بتسمع اشي عربي هذا بيقول كيف بيقولوا اويف يعني العدو العدو لغه العدو האם יש להטיל את האחריות למוניטין של השפה הערבית ותדמיתה בקרב היהודים רק על משרד החינוך? ומה לגבי המציאות מחוץ לכותלי בית הספר? הם לא רוצים לא ערבית, לא כלום, הם לא רוצים לשמוע מילה בכלל ערבי. אנחנו בשבילהם עדו. עדו, למה? עכשיו אני עם זה ככה. מה זה אומר? זה מה זה אומר בשבילך עכשיו? מסבחה. זה מסבחה, אבל מה זה? תסעו ותסעים אסמי אללה. הם לא רוצים, עכשיו הוא עובר מפה, רואה את המסגד. מה, אוסמה בן לאדן יש לך פה? אתה אומר לי, אלי, אני אוהב אותך, הכל בסדר, אני כבר מזמין אותך למשהו. אתה איך שאני מסתובב אומר לחבר שלך, וואלה, לך תדע מה שם לנו באוכל. חמד, אז כל מרדו אלורה, מרדו סיאסי? לא סיאסי. סיאסי? סיאסי. אנחנו חיים במציאות שכל דבר מכניסים פוליטיקה, כל דבר מכניסים ימין ושמאל. קודם כל צריך לנטרל את הפחד. כי עוד פעם, הפחד במלא סיטואציות ובמלא מקרים פשוט משתק. הפחד שצחי הלוי מדבר עליו איננו רק נחלתם של היהודים. הזיקה בין יהודים דוברי ערבית לבין מערכת הביטחון יצרה מצב שבו ערבים יעדיפו שיהודים יפנו עליהם בעברית. ולא בערבית. ארבע רג'אל יהוד בחקו מעק ערבי, מה התגובה הראשונה? בפק לבשתל בשבק, מפחיד. אהלן סהלן. פעם דיברתי בכנסת, ביום השפה הערבית, אמר לי איזה חבר כנסת, אבי דיכטר, אנדו ערבית שבקי. קודם כל זו עובדה, למדתי במסגרת ביטחונית. ועבדתי במסגרת ביטחונית, ולכן הערבית שלי היא ערבית ביטחונית. אמר רגע, עדנה מה, וואחד בדווי.
סינה כאן. אתה לומד לדבר את השפה, אתה לומד להשתמש בשפה, אתה לומד להשתמש בפתגמים, שזה בעיניי אחד הדברים היפים בשפה הערבית. תגלה אפי. למה אמרו לך סלם מדי, סלם מדי. תגלה אפי. ביי ביי, תודה חביבי. הצבא לוקח את זה לנישה שלו, אי אפשר להאשים את הצבא. יש לו צורך מסוים. אף אחד לא בא בטענות לצבא שהוא עושה את זה בתחום האלקטרוניקה, המכונאות, המסגרות או ההייטק. יש לנו מגמה חדשה גם של גילוי ואיתור מידע דיגיטלי, שהתלמידים המקסימים, זה מחזור שני שמסיים בי"א, 5 יחידות. מי שפיתח את המגמה הזאת קובע מדיניות ב-8200, בחיל המודיעין, ביחד עם האקדמיה. זו מגמה שלמעשה מעוניינת להכשיר אנליסטים. הילדים האלה הם למעשה אנליסטים. במשך עשרות שנים, תלמידים יהודים בישראל למדו ערבית בדרך כלל כדי שיהיה אפשר לכוון אותם למסלולים במערכת הצבאית, אך לא למדו את השפה ככלי להכרת השכן ולהידברות עמו. אולי עכשיו הגיע הזמן לשנות כיוון. אילו אתה היית מתבקש לייעץ איך צריך ללמד ערבית בישראל, מה היית עושה? היית הופך את הכל. ממש מהפכה. אחד, לאזרח את השפה הערבית. הגיע הזמן להזריח אותה. כשאני עכשיו מדבר איתך עברית, אז אנחנו מתקרבים, אנחנו קרובים אחד לשני. עכשיו אם אני עושה סוויץ' בערבית, ואתה עושה סוויץ' בערבית, יא איראן, אם אנחנו נחקי לוגה ערבייה בשקל טביעי, נחקי מעבד, ואנת תרד עליי, אנחנו עמלנו עמלית אלאנסני. וזה הדבר היפה ביותר שיכול להיות שאנחנו נתקרב אחד לשני כבני אדם. פרק הבא של מחסום השפה. בלייב הקודם עשינו באמת תרגומים של משפטים. מרחבה, אני מיכל, את סופרת הקד הזה, ואני דוקטורה הון בקסם את הוורש ואיסמק. עד פה קל, ועכשיו? כל הדעות הקדומות על ערבית הייתה לי, כאילו ערבית שפה מפחידה, ערבית נראית מפחיד, היא קשה. ואז התחלתי לגעת בזה, התחלתי למגע, אמרתי בוא נשפה מגניבה. ופגשתי עוד אלפי אנשים שחושבים בדיוק אותו דבר.